יופי, אז בוקר טוב לכולן. אנחנו ממשיכות עם האות ג', ופה אנחנו נתקלות בטפיל שנקרא ג'יארידיס. עוד פעם, אני לא מייחסת חשיבות בדרך כלל לזן של הטפיל, כי הטיפולים הם די אחידים, אבל אם אנחנו רוצות קצת לדעת יותר ולהיכנס לעומק יותר, הטפיל הזה הוא טפיל חד-תאי שהוא מתפשט במזון. אנחנו מקבלים אותו בדרך כלל מהמזון, אבל לפעמים גם מהקרקע או במים מזוהמים. הסימפטומים שלו הם שלשולים, בחילות, קשיי עיכול, גזים בבטן, הקאות וחום. עוד פעם, תופעות קלאסיות של טפיל. אני רוצה שתשימו לב ותהיו ערניות לכך שיש איזושהי, אם אפשר לקרוא לזה, סמי מגיפה בחודש האחרון, של בחילות קשות, הקאות, שלשולים, עם חולשה וחום, קשים מאוד מאוד מאוד. לדעתי זה איזושהי וריאציה או עוד פעם של החיסוני קורונה או של הקורונה עצמה, אני לא יודעת לומר לכם. אני רואה את זה יותר אצל כן אנשים שחוסנו. הבוקר כבר פנו אליי שלושה אנשים עם הסיפור הזה. מדובר על יום יומיים, אבל שהם קשים מאוד מאוד מבחינת החולשה, ההקאות והבחילות. התופעות די מזכירות, אני נזכרתי בזה עכשיו בגלל הטפיל הזה שאנחנו מדברים עליו. איתי, כן? מדברים על נורווירוס, שיש עכשיו מגפה באירופה, עם כל התסמונות האלה. נכון, אז בגלל זה אני אומרת, אני מהר מאוד קולטת שמדובר על משהו רוחבי, כי כשפונים אליי כמה אנשים במהלך סוף שבוע אחד עם אותה תופעה, אז אני יודעת שאנחנו נשמע את זה הרבה. תראו, בדרך כלל זה תוך יומיים, עוד פעם, נדבר רגע על הווירוס, זה תוך יומיים חולף, אבל חשוב מאוד מאוד, גם אם זה חולף, להשתיל את הביו-אצידופילוס בחזרה, כי הווירוס הזה מרוקן את אותה שכבה של חיידקים טובים, ואז הסיטואציה הזאת עשויה לחזור על עצמה. אני כן הייתי מוסיפה פרצידין או קנדיסידין כדי לחטא את המעיים, כי וירוס כזה הוא יוצר סימפטומים של 24-48 שעות, ואנשים משערים וחושבים שהוא חולף, אבל הנזקים נשארים במערכת העיכול, וחשוב מאוד ליצור סביבה בריאה, עם חיידקי מעיים טובים, עם טפילים שלא יישארו במערכת. ההבדל בין הקנדיסידין, בין הבחירה שלנו בפרצידין, או הבחירה שלנו בקנדיסידין, היא העוצמה של הסימפטומים שהיו, ועד כמה נותר ריח לא נעים של צואה, אי נעימות במערכת העיכול, גזים מסריחים, ולפי זה אנחנו מחליטים אם מספיק לנו הפרצידין, או שאנחנו רוצות לעשות חיטוי עמוק יותר, ואז להשתמש בקנדיסידין. ביו-אצידופילוס, לשלושה שבועות אחרי, אנחנו חייבות לתת, כי השלושה שבועות אחרי הזיהום, הטפילי או הווירלי, זה חלון הזמן שלנו לשקם את שכבת החיידקים הטובים במעיים. כמובן שגם יש אופציה להשתמש בריפלי, אבל במצב אקוטי שחולף מעצמו, זה פחות רלוונטי. במידה והמטופלים שלנו שלשלו והקיעו 48 שעות, כדאי מאוד מאוד לשקול גם השלמה של מינרלים בהמשך, או עם הטיפות של הקורט מינרל, או עם הציטרז, שזה המגנזיום, קלציום, בורון, תלוי בגיל של המטופל ותלוי ברמת התזונה הכללית שלו. אוקיי, ואנחנו ממשיכות עם האות ג' והגענו לגיל מעבר, ואנחנו מתחילות דווקא עם גיל מעבר אצל גברים, ואני שמחה שאנחנו עושות את ההדרכות האלה, כי אנחנו מגיעות לכל מיני בעיות שבדרך כלל אנחנו לא מדברות עליהן. יש גיל מעבר לגברים, זה מתרחש גם בסביבות הגיל 35-40, אולי 45 בדיוק אצלנו, ואז יש ירידה ברמות הטסטוסטרון אצלהם.
והטסטוסטרון בעצם משנה צורה, הוא הופך לדי-הידרו-טסטוסטרון, זה נקרא DHT, זה דרך אגב מאוד מאוד קשור גם לאקנה אצל בנים צעירים, שבאזור הפצעים הטסטוסטרון משנה את הצורה שלו למשהו הרבה פחות סימפטי. אצל גברים בגיל הזה גם רמות האסטרוגן עולות במקביל לירידה בטסטוסטרון. הסימפטומים יהיו ירידה ברמות האנרגיה, ירידה בחשק המיני, ככל שהם יעלו בגיל והטסטוסטרון ירד, אנחנו נתקל באינונות, נטייה לדיכאון, עלייה בשומן הגוף, ירידה במסת השריר, הידללות של השיער ודלקת בהרמונית. יכול להיות שהגילאים הם מאוחרים יותר, יכול להיות שהגילאים הם צעירים יותר, זה מאוד מאוד תלוי באורך החיים של המטופל, כמובן ברמות הסטרס, ברמות הפעילות הגופנית שהוא מבצע או לא מבצע, בתזונה עד כמה הוא ניזון, בתזונה מהחי, בתזונה צמחונית, כל הדברים האלה כמובן משפיעים על המצב ההורמונלי שלנו כנשים ואצלהם כגברים. מה שמאוד מאוד יכול להחריף את הנושא הזה זה חוסר איזון ברמות הסוכר, תשישות של האדרנל, מתח באופן כללי, וחשיפה להורמונים פלסטיים וצריכת אלכוהול. תראו פה בארץ צריכת האלכוהול עוד פעם היא לא קטנה, אבל אנחנו לא ברמות של אירופה ששם השתייה של האלכוהול וארצות הברית היא הרבה יותר גבוהה מאשר כאן בארץ, ויש לה השפעה מאוד מאוד גדולה על רמות הטסטוסטרון בגוף של הגברים. אז כמובן שאנחנו נעשה תשאול לגבי רמות המתח, העבודה, הפעילות הגופנית, התזונה, ונפעל בהתאם. התפקיד שלנו הוא באמצעים טבעיים, לא ויאגרה, לנסות ולהשפיע על האיזון ההורמונלי אצל הגבר שעומד מולנו. ה-AD2000 הוא בדיוק נמצא במקומות האלו, לתמוך באדרנל כדי להשפיע על ייצור הטסטוסטרון. חומצות שומן משחקות תפקיד גדול גם כאן, המגה אפה או החומצות שומן מהצומח. ויש שני הרכבים לגברים שיכולים לשחק פה תפקיד, אחד זה המלפורטה, שזה הרכב של ויטמינים, מינרלים וצמחים, שאמור לפעול באזורים האלה של גיל המעבר אצל גברים, או פרוסקומפלקס, במידה וכבר יש בעיות בהרמונית. אבל אם אני צריכה לבחור מוצר אחד, זה יהיה ה-AD2000. הוא מצפיע על רמות האנרגיה, על המצב רוח, על האיזון הרגשי, ובעקיפין גם על הטסטוסטרון. כמובן שבמצבים מאוד מאוד קשים, אפשר לשלוח מטופלים גברים במצבים האלה, לעבור פרופיל הורמונלי ובדיקת טסטוסטרון, רופאים לא עושים את זה. ובמידה וקיימת ירידה גדולה ברמות הטסטוסטרון, בהחלט אפשר לעבוד עם ה-PT-208. לפעול ברמת התחנה הראשונה ביותר את המוח שאחראית על הפרשות ההורמונים, ואפשר לתת את ה-PT-208 ואת ה-AD2000 ביחד, וללכת ישירות על איזון הורמונלי. אני מאוד מאוד חשוב לי שתזכרו ש-PT-208 הוא לא רק מוצר לנשים, הוא מוצר שמשפיע על בלוטת יותרת המוח, שנותנת הוראות לכל הפרשות ההורמונים בגוף, גבר ואישה כאחד. ואם אנחנו כבר באות ג', אז אנחנו מגיעות לגלי חום, וזאת תופעה כמובן שהיא תופעה נשית, למרות
שיש בהחלט גם גברים שחווים תופעה של גלי חום. אז גלי חום זו הסמקה ותחושה של חום שנובעת משינויים ברמות ההורמונליות. זה נכון שזה מאפיין את גיל המעבר, אבל שוב, אתם תתקלו בקליניקה גם בנות בגיל הבגרות וגם גברים בגיל המעבר שחווים את התופעה הזו. הסימפטומים זה תחושת חום עזה, מלווה בעזעה, הרבה נשים חוות את זה מהצוואר ומעלה, פעימות לב מהירות, זה נמשך בין דקה ל-30 דקות, והגורמים העיקריים הם ירידה ברמות האסטרוגן, שמשפיע על רמות החום בגוף, וסטגנציה של הכבד. אנחנו צריכות לזכור שהכבד בסופו של דבר יש לו השפעה מאוד גדולה על רמות הטמפרטורה בגוף, ואין ספק שגלי חום זה ביטוי לעודף חום בכבד, ואנחנו בהחלט נרצה לקרר אותו במצבים האלה, ואני תמיד מתחילה את הטיפול עם HEP 194. תמיד. גברים, נשים, ילדות בגיל הבגרות, גלי חום, דבר ראשון שאנחנו נגיד לעצמנו, בואו נקרר את הכבד. ומפה אנחנו כבר ניכנס לאיזון הורמונלי, כאשר מאוד מאוד חשוב לזכור, שאם הילדה, הגבר או האישה, נמצאים עדיין בגיל הפוריות, זאת אומרת, יש מחזור, היא בגיל שהוא לא מתקרב ל-50, אז אנחנו נגיד לעצמנו שאנחנו נרצה לעשות רגולציה למערכת ההורמונלית, ואז נשלב את ה-HEP 194 עם ה-PT-208 ועם חומצות שומן. ואז אנחנו גם מקררות את הכבד, גם מסתירות את ההפרשות של ההורמונים, זה יפעל כמעט מיידית על הגלי חום ויסדיר את המחזור. במידה ומדובר על אישה בת 50, 60, 70, שעדיין סובלת מהתופעה הזאת, אנחנו לא נעבוד עם ה-PT-208, אלא כמובן נקרר את הכבד, ונעבוד עם תחליף הורמונים, כמו למשל הפיטו-קומפלקס, שזה חיקוי, פיטוסטרולים, זה חיקוי להורמונים מהצומח, או עם הבטטה, עם הווילד ים, עם הבטטה פראית מקסיקנית. גם ה-B6 יש לו השפעה מקררת ומרגיעה. זאת אומרת, הבסיס של הטיפול זה HEP 194, B6 יכול להיות גם ביואצידופילוס, כמובן אם אנחנו נתקלות בבעיות עיכול, ועל זה אנחנו נתאים את הטיפול ההורמונלי. נשים וגברים צעירים, PT-208, נשים שמעבר לגיל המעבר, פיטו-קומפלקס ו-PT-200 או ווילד ים, בטטה מקסיקנית. בסדר? אם משהו שאני אומרת לא ברור, תעצרו אותי, אני יכולה לחזור על כל מה שאני אומרת. ובאות ג' אנחנו מסיימים עם גסטריטיס דלקת של הקיבה, תופעה מאוד מאוד נפוצה, כמעט רוב האנשים שיעשו גסטרוסקופיה בגיל מבוגר, תימצא אצלם דלקת ברמה זו או אחרת, בריריות הוושט והקיבה. חשוב מאוד לזכור שריריות הוושט והקיבה חשופות לחומר מאוד מאוד קשה, שזו חומצת הקיבה. אין שום איבר בגוף שהיה מסוגל לשרוד מגע עם טיפה מהחומר הזה. הדלקת היא בדופן הפנימית של הבטן, הסימפטומים הם כאב או קבוע או בא בהתקפים, זה ינוע מרמה של חוסר נחות עד רמה של כאב, מפה אנחנו יכולים להקיש גם מה רמת הדלקת. הגורמים העיקריים זה עישון, עישון הוא הגורם לדעתי מספר אחת לגסטריטיס, גירוי ממזון או מאלכוהול, חולשה של רקמות החיבור,
תרופות מסוימות, זיהום בעיקר הליקובקטור פילורי, שזה החיידק שמאוד מאוד אוהב את הסביבה של הקיבה. אם מישהו מאשם ובא אליכם עם גסטריטיס, אתם חייבות כחלק מהטיפול להפחית את כמות הסיגריות והחשיפה שלו לעישון, כי אחרת זה לא יעבוד. זאת אומרת, אם הוא מאשן 20, להוריד ל-10, אם הוא מאשן 10, להוריד ל-5, אבל האישון משחק פה תפקיד מאוד מאוד גדול. כמובן שינוי תזונתי, כמובן שלילה של פרזיטים, אליקובקטור וקנדידה. אף אחד מהפתוגנים האלה לא חי לבד בסביבת המעי, תמיד נוצרת איזושהי סביבה מאוד מאוד נוחה. במצבים האלה יש חשיבות מאוד מאוד גדולה, גם לסוג המזון שהמטופלים שלנו אוכלים, גם להדריך אותם לאיך לאכול, ללעוס את האוכל, לאכול בנחת. אנשים כאלה הם בדרך כלל אנשים עצבנים, הם אוכלים תוך כדי עבודה, תוך כדי דיבור בפלאפון, זה לא עובד, זה לא יכול לעבוד, צריך להתרחק מסביבת העבודה, לסגור את הדלת, לנתק את הטלפון לחמש דקות בסך הכל, להיות מודעים לעד כמה אנחנו וכמה פעמים אנחנו נועסים את האוכל שאנחנו נועסים, לא לשתות בכלל מים קרים מאוד או תה חם מאוד או קפה חם מאוד, ובטח לא בזמן האוכל. אנחנו כמובן נשתיל פה חיידקים, בדרך כלל במצבים האלה אנחנו זקוקות לריפליט, כי הרפליט מכיל חיידקים טובים ששורדים וחיים גם בסביבת הקיבה. זאת אומרת, יש משמעות מאוד גדולה בטיפול בגסטריטיס או באליקובקטור, אם אנחנו משתמשות בריפליט או בביואצידופילוס, וחד משמעית אנחנו נותנות במצב הזה עדיפות לריפליט. זה יכול להיות כפית, זה יכול להיות חצי שקית, וזה יכול להיות שקית שלמה. כמובן שזה תלוי בחומרת המצב של המטופל. גס פלוס זה המוצר לגסטריטיס, בשביל זה ייצרו אותו, הוא מכיל צמחים ריריים, צמחים מוצילגיים, שמרפדים את ריריות הקיבה. אפשר גם לשקול קולגינז אם אנחנו רואים ממש ממש חולשה היקפית של רקמות החיבור, אבל בהחלט אפשר להתחיל במצב הזה עם גס פלוס בין 3-6 ביום, שוב, תלוי בחומרת המצב, וריפליט בין כפית לשקית ביום. תוצאות אני מבטיחה תוך יומיים שלושה, תהיה, שנייה רגע, שנייה סליחה. זה לא הגיוני, אני בזום, אני לא יכולה. המינונים זה מה שיקבע את המהירות של התגובה. אתם רוצות תגובה מהר? גס פלוס, 6 ביום, ריפליט, שקית ליום, אפשר להתחיל ככה לשלושה ימים, ליצור הטבה ואז לרדת. אבל אני חוזרת ומדגישה, כשאתן באות לטפל בקיבה, תעבדו עם ריפליט. הריפליט, לאבדי מהביואצידופילוס והתכשירים האחרים, מכיל חיידק שפועל בסביבות הקיבה, וזה יוצר הבדל מאוד מאוד גדול. כמובן, שהסטרס, ודיברנו על זה גם לדעתי בשבוע שעבר, עצב הווגוס, אותו עצב שאחראי על הפרשת החומצה, מופעל על ידי מערכת העצבים. ואם המטופל שלנו עצבני וכועס ורוטן וחם ואדום, אנחנו צריכות לקרר אותו ואנחנו צריכות להרגיע אותו במקביל לטיפול. אז אנחנו נשתמש ב-NT188, פעמיים ביום, בוקר ולפני שינה, ואנחנו נדריך אותו לגבי תרגול נשימות וכל מה שאתן יודעות כדי להביא את מערכת העצבים למצב של הרפייה ורוגע. אז יש פה תזונה, ויש פה שתייה, ויש פה נשימות, ויש פה הרגלי אכילה וסטרס, וכל זה נכנס לתוך בעיה כל כך קטנה כמו גסטריטיס. אבל היא הפיכה לגמרי, יש לכם פה באמת אפשרות לטפל באחוזי הצלחה של קרובים ל-100%.
אז סיימנו את האות ג' ואנחנו מגיעות לאות ד' עם דיוורטיקוליטיס, בעברית זה מחלת הסעיף, מאוד נפוצה בגילאים מאוחרים, זה מחלה דלקתית שתוקפת את המעי הגס. ובתוך המעי הגס נוצרים כיסים, לפעמים הם חורגים גם מחוץ למעי הגס, ואז זה כאבים מאוד מאוד קשים. זה הכאבים שמזכירים את האנדומטריוזיס, זאת אומרת שתאים של אותו איבר חורגים החוצה מריריות האיבר לחלל הבטן, זה יוצר כאב אז, גם לדיוורטיקוליטיס וגם באנדומטריוזיס. זה יכול בשלבים הראשונים לא להיות מלווה בסימפטומים, זאת אומרת נוצרים כיסים, והבעיה הגדולה היא שבתוך הכיסים האלה מצטבר מזון. אין התרוקנות מלאה של המעי הגס, ומזון שמצטבר בתוך כיסים מזמין זיהום, והזיהום יוצר דלקת. זה לא קורה ביום, זה לא קורה ביומיים. אנחנו ניתקל בזה כמובן אצל נשים שסבלו מעצירות הרבה מאוד מאוד שנים קודם. במידה ויש סימפטומים, זה יהיה כאב של התכווצות, נפיחות, גזים ושינוי בהרגלי היציאות. ברוב המקרים כאן, אם לא ב-100% מהמקרים, אנחנו נמצא פטריות וטפילים, או שהיו בעבר, או שנוצרו בעקבות, אבל הטיפול הכי טוב שאתן יכולות לעשות פה, זה באמת לחטא את המעיים מזיהומים, להשתיל חיידקים טובים, לעשות שינוי תזונתי, והדבר הכי חשוב זה לדאוג שתהיה לפחות יציאה אחת ביום אצל המטופל שלנו. אז אנחנו נעבוד פה כמובן עם הביו-אצידופילוס שוב, או ביו-אצידופילוס או רפליט. המוצר היהודי לטיפול הוא פרמטרול, הוא חסר כרגע, אפשר לעבוד בהחלט עם הגס פלוס או הקולגינז כדי לשקם את הריריות. פרצידין או קנדיסידין כדי לחטא, ואומגה 3 עושה עבודה מאוד טובה גם בשימון וריפוי של הריריות, גם כנוגדת דלקת, אז הייתי נותנת כאן את אומגה אפה או נוטרי קומפלקס ברמה של פעמיים ביום. אז אנחנו משתילות חיידקים ביו-אצידופילוס או ריפליט, משקמות ריריות גס פלוס או פרמטרול, מחטות את המעיים פרצידין או קנדיסידין, ונוגדי דלקת, מגה אפה, נוטרי קומפלקס, ובמצבים חריפים מאוד אפשר להשתמש בחומצה בוזרלית. מה שחשוב לי שתדעו, שאם אתם משתמשים בחומצה בוזרלית כנוגד דלקת, הוא גם מייתר את הפרצידין או הקנדיסידין, זאת אומרת הצמחים כמו הג'ינג'ר והקורקום שיש בתוך החומצה בוזרלית, פועלים גם נגד המזהמים וגם כנוגדי דלקת, אז יש לנו פה מוצר אחד שבעצם מכסה שני מוצרים אחרים, ובהחלט, בהחלט כדאי לשקול אותו. אני לא שמעתי את השאלה, רחל. כמה זמן היית נותנת במצב אקוטי את החומצה הבוסבלית, את החומצה נוספת לחודש, חודשיים? אפילו לשלושה, בלי בעיות. המשחק הוא במינון. אני יכולה להתחיל עם 6 ליום, לרדת ל4, לרדת ל3, ועם 2 להמשיך גם חצי שנה. אני יכולה, במערכת שאני עובדת איתה, לאנשים שיש להם נטייה לדלקת, שמערכת החיסון לא ממש יודעת להתמודד עם דלקת, אני יכולה להמשיך עם 1 ליום קבוע, כי אני מחליפה איזושהי פונקציה שהגוף שלהם לא יודע לבצע. מערכת החיסון, שהיא אותה אחת שמדליקה את הדלקת ואמורה לחבות אותה, הרבה פעמים הפונקציה הזאת של הכיבוי דלקת,
אם בגלל מתח, אם בגלל חיסונים, אם בגלל תרופות אחרות שמטופלים שלנו לוקחות, הפונקציה של הכיבוי דלקת לא מתקיימת, ובדיוק לכאן נכנסת החומצה בוזבלית. אז אנשים עם רמת סיכון גבוהה לסרטן, עם דלקות כרוניות, עם מערכת חיסון משובשת, אין לי שום בעיה לצייד אותם בחומצה בוזבלית אחד או שניים ביום, להמון זמן. בסדר? ואנחנו מגיעות לדיכאון, שזה כמובן עולם ומלואו, ואני מזכירה לכם שהיו הדרכות לדעתי מצוינות על מערכת העצבים, ההקלטה המצויה אצלכם בקבוצה, ודיכאון זו תופעה כל כך נפוצה, ברמות כמובן, ברמות חומרה משתנות, אבל אני נתקלת בזה המון באוכלוסייה, אני חושבת שמאז השנתיים הקשות של הקורונה וההסתגרות, אנחנו נראה את זה אפילו יותר. אז מה זה דיכאון? דיכאון זה מצב רוח ירוד, ואם אנחנו בתרגום חופשי מאנגלית, סלידה מפעילות. זה באמת החוסר מוטיבציה, החוסר חשק, החוסר רצון, והחוסר יכולת לקום ולעשות מעשה. זה יכול להיות מעשה מאוד מאוד קטן, כמו ניקיון של הבית והבישול, וזה יכול להיות מעשה יותר גדול כמו שינוי בעבודה. אבל מה שמאוד מאוד בולט אצל אנשים עם זיכרון, עם דיכאון, זה החוסר מוטיבציה. עצב, תחושה של אומללות, הרבה פעמים מלווה בחרדה, דימוי עצמי ירוד, אני לא שווה כלום, אני לא יכול לעשות כלום. כמובן שהקצה זה מחשבות אובדניות או פגיעה עצמית. הפרעות בעיכול, שינוי במשקל. אנחנו, יש לנו איזשהו דימוי של דיכאון, של המצבי קיצון, זה אנשים שחיים בבור שחור, עם בכי, עם רצון להתאבד, אבל יש קצה שני של דיכאון, שדווקא אנחנו כנטורופטים, נטורופטיות צריכות לדעת לזהות אותו. זה אין לי חשק לקום מהמיטה, אין לי סבלנות לילדים, אין לי חשק מיני. אני לא ישנה טוב בלילה, יש לי מחשבות תורדניות. מי אני? מה אני? זה שלב של אנשים מאוד מאוד מתפקדים, אבל יש איזשהו בצבוץ של תחושות עצב, של בדידות. שימו לב לזה, כי זה גם עונה על הגדרה של דיכאון. ויש את הקצה הקשה שאנחנו בכלל בכלל לא תמיד כדאי שניכנס אליו, זה המחשבות אובדניות, חתכים, תלישה של השיער, בדידות מוחלטת, תחושה של בור שחור. אני לא יודעת אם אתם קראתם, אבל הייתה כתבה בארץ לפני כמה שבועות, שבארצות שמאפשרות מוות חמלה, מוכנים גם לאנשים עם דיכאון מאוד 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 קשה לאשר את זה. כי החיים בתוך דיכאון מאוד מאוד קשה הם חיי סבל נוראים. ויש אנשים שניסו את כל התרופות ואת כל הטיפולים עד טיפולי חשמל ושום דבר לא עוזר להם. אז משהו מאוד מאוד חדש ומאוד מאוד מזעזע על פניו, שאני באופן אישי כן יכולה להבין, אז מאשרים להם לבחור למות. הם מנסים להתאבד, ולא תמיד זה מצליח להם, אבל אולי עדיף ככה. הגורמים לדיכאון הם כמובן קודם כל אירועים בילדות, אירועי חיים, קודם כל טראומות. טראומות, דרך אגב, של ההורים, כמו שדיברנו על זה בהדרכות קודמות, הרבה פעמים עוברות לילדים. רמת סרטונין נמוכה, ואני מזכירה לכם, רמת הסרטונין נקבעת במערכת העיכול, יש קשר מאוד מאוד גדול בין בעיות עיכול לדיכאון. מחסורים תזונתיים, כמו מחסורים ב-B12, ב-B6, חוסר איזון ברמת הסוכר בדם משחקת פה תפקיד מאוד מאוד גדול, פה אנחנו נראה עליות וירידות, חיידקי מעיים לא מאוזנים, תרופות שאנשים נוטלים, גם התרופות סטטינים דרך אגב, שכל כך הרבה
אנשים מבוגרים מקבלים, ובגיל מבוגר יש נטייה של הגיל לדיכאון, והם מקבלים סטטינים, ושימו לב לזה מאוד מאוד מאוד. חלק מתהליך של גמילה מתרופות או מסמים, סטרס מתמשך ודלקת. היום יודעים להגיד שרצפטורים ספציפיים של דלקת יכולים לגרום לדיכאון, ובביוקר עובדים המון, המון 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 על עבודת מחקר מאוד גדולה, על הקשר בין דלקת לדיכאון. אני יכול להיות שכבר בשבוע הבא, בזום בשבוע הבא, אני ארחיב על זה את הדיבור, ואני אעביר לכם ככה חומר יותר נרחב על זה, ואני כן רוצה להרחיב על זה, כי אני מעריכה שכ-40-50% מהמטופלים והמטופלות בכל הגילאים שמגיעים אלינו לטיפול, יש דיכאון ברקע. ומאוד מאוד חשוב לי שתדעו להבחן את זה, כי הם יכולים לבוא עם כאב בטן או כאב של פיברומיאלגיה, כאבי שרירים בכל הגוף, ובעצם ברקע אתם תצטרכו לדעת ולראות את הדיכאון, אפשר הרבה פעמים לראות את זה בעיניים, ואפשר שלא. כמובן שהטיפול פה הוא על רנג' מאוד מאוד רחב של מוצרים ושינוי תזונתי. אם יש בעיית עיכול, תמיד תתחילו ממערכת העיכול. אל תגידו, הבן אדם הזה בדיכאון, אני אתן לו משהו לדיכאון ואני אעזוב. לא, הסרטונין מיוצר שם. אז אם יש קדידה ושישולים ומוטאבר, טפלו במערכת העיכול, כמו שאתם כבר יודעות לטפל, ביוצידופילוס, פרצידין, קנדיסידין, אבץ, תעשו השלמת תזונתית תת-לשונית במקביל של B6 ו-B-קומפלקס, שזה שילוב פשוט נפלא לדיכאון. במצבים מתקדמים או בהמשך טיפול, אנחנו ניתן את הפוספטידיל סרין, את ה-AD2000, את המגנזיום, פוספוליפיד. אם אני צריכה לעשות איזה שהם סדרי עדיפויות, אז אני אומרת לכם, B6 חובה, חובה, אם לבן אדם יש תקציב קטן, אז אני אתחיל עם ה-B וה-B6, עשה שינוי תזונתי למערכת העיכול, אתן ביו-אצידופיבוס, בהמשך הבחירה שלי זה AD2000, והמגנזיום פוספוליפיד או הפוספטידילסרין. אבל אם אתם מזהים קנדידה, אין מצב שאתם לא נותנות לפחות ביו-אצידופיבוס, לפחות. ואנחנו ממשיכות עם העוד דלת, ואנחנו מגיעות לדיכאון אחרי לידה, נושא שקצת, ככה כמה סלבריטאיות בחרו לדבר עליו לאחרונה, אז הוא עלה ככה קצת יותר לדיון. הנושא של אימהות, שהוא נושא כל כך מורכב ומסובך, וחושבים שבאופן טבעי אנחנו עוברות את ההיריון ואנחנו ילדות ואנחנו אמורות להתאהב בתינוק שלנו, ככה צריך, ויש נשים שאצלן זה לא קורה. זה לא קורה במיידית, אולי בגלל מחסור בהורמונים מסוימים, אולי בגלל טראומות ילדות, והעובדה שהן מחזיקות את התינוק ולא מרגישות את אותן רגשים, רגשות שסיפרו להם, אף אחד לא מכין אותנו לקשיים של הלידה, לכאבים בחזה, לגודש, לכאב בפתמות, וכל זה מגיע לבחורה צעירה שחיה באיזושהי אילוזיה של לידה, של מלאכים לבנים, של תינוק שהיא תחזיק בזרועותיה ותתאהב בו, ואם זה לא באמת קורה ככה, אז בחורה שכבר נכנסה להיריון, שהיא קצת מעורערת רגשית, שהזוגיות היא לא אופטימלית, שיש לה חוסרים בבי קומפלקס ובבי 6, יכולה בשניות בתהליך כל כך דרמטי של לידה להתערער. וזה קורה עדיין, עם כל זה שמדברים על זה, זה קורה הרבה יותר. אז יהיה לנו מצב רוח ירוד, יהיה חוסר חשק לטפל בתינוק. עכשיו שימו לב שבחורה
לא יכולה להגיד לסביבה שלה, לא בא לי לטפל בתינוק. היא לא יכולה להגיד דבר כזה, זה לא חוקי להגיד דבר כזה. אז היא חולה. אז היא מפתחת סימפטומים פיזיים. היא לא יכולה לעמוד על הרגליים, יש לה רעידות, יש לה כאבי שרירים, היא חולה. ואז כשהיא חולה פיזית, הסביבה מתגייסת, עוזרת לה לטפל בתינוק, ויש לה את השקט. יש לה את השקט הזה שהיא כל כך זקוקה לו. אז יהיה דיכאון, ויהיה עייפות, ויהיה אדישות, ויהיה קושי להתחבר לתינוק. ובמצבים קיצוניים זה אפילו מחשבות על איך אני מזיקה לו. אני אשאיר אותו באמבטיה, אני לא אגן עליו. זה גורם לביטחון עצמי נמוך, חוסר תיאבון. הגורמים הם, כמו שאמרתי, היסטוריה משפחתית, טראומות ילדות, לידה קשה, דיכאון שרבץ שם קודם, סטרס לאורך ההיריון, ותנודתיות של ההורמונים, כי החיבור הראשוני בין האמא לתינוק הוא חיבור תלוי הורמונים, הורמון אהבה, נוירוטרנסמיטר שקשור לזה, דיברנו על זה. אם האמא מניקה, אנחנו צריכות לעבוד מאוד מאוד בעדינות, ואז אנחנו יכולות לעבוד עם הבי, בי-6, ביו-אצידופילוס, עצות פלזמה לאיזשהו ליפט-אפ כללי. במידה המצב הוא יותר קשה, יותר מורכב, והמטפלת אפילו לא יכולה להניק, אז אנחנו עובדות עם פוספטידיל סרין, חייבים פה פוספטידיל סרין כדי לעבוד בדיוק על אותו נוירוטרנסמיטור, בי-6, או פם קומפלקס מולטי. פם קומפלקס מולטי זה מולטי ויטמין שלנו לנשים, הוא יודע לעבוד באזורים ההורמונליים, הוא יודע לאזן אותם, הוא יודע מאוד מאוד לחזק, והפם קומפלקס מולטי מאוד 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 מתאים בכלל, לנשים אחרי לידה, גם אם הם לא בדיכאון, להחזיר את הגוף ככה לאיזון, ובטח לנשים שיולדות באופן צפוף, דחוף, כל שנה, שנתיים. וגם במהלך ההיריון? לא. יש מולטי אחר להיריון? עצות פלזמה או אנטנטל שחסר לנו כרגע. אוקיי, ואנחנו עם העוד דלת מגיעים לדיסגליקמיה, חוסר איזון ברמות הסוכר, זאת הבעיה, זאת המגיפה דרך אגב, לא קורונה, זאת המגיפה של העולם המערבי, עם התזונה המערבית, עם הפחממות, אני לא צריכה להגיד לכם, כולנו נטורופתיות. מה שאבל אולי לא כולנו מבינות, זה את ההשלכות ואת המשמעות של תסמונת מטבולית, רגישות לאינסולין, של סכרת, של היפוגליקמיה, של תת סוכר. זה מגיע להפרעות קשב, זה מגיע לשחלות פוליציסטיות, זה מגיע למחלות קרדיו-וסקולריות, זה מגיע לדיכאון, זאת אומרת, כמעט רוב הבעיות הכרוניות שאנחנו מטפלים בהן, ילדים, צעירים, נשים, גברים, יהיה ברקע דיסגליקמיה, חוסר איזון ברמות הסוכר. משפיע על האדרנל, על הכבד, הכל, אין כמעט תא בגוף, אין תא בגוף שלא יושפע מהמצב הזה, כי אתה נזקק לסוכר כדי לתפקד. אז כל האיברים, כל המערכות בגוף מושפעות בזה. לכן מאוד מאוד חשוב כשאנחנו מרכיבות תזונה למטופלים, להסביר להם את זה, להסביר להם להפסיק את הנשנוש הזה של הקצת סוכר בין הארוחות, כי זה מגייס מערכות שלמות כדי להתמודד עם זה. אז המצב הזה מוגדר
כמצב שבו אספקת הסוכר בדם לתאים היא לא יציבה, זה יכול לגרום להיפוגליקמיה ולהיפרגליקמיה. הסימפטומים הם עייפות, דופק לב, הפרעות קוגניטיביות, שינויים במצב הרוח, השמנת יתר, ירידה ברמות חומצות השומן ההכרחיות וחוסרים תזונתיים כלליים. תראו, יש לנו מוצר שאני לא מדברת עליו מספיק, אבל אתם תגלו פה עולם ומלואו, וזה הסוק קומפלקס. הסוק קומפלקס הוא מוצר לא מהוותיקים שלנו, של השנים האחרונות, והוא מתייחס בדיוק לכל הסינדרומים האלה של רגישות לאינסולין, דיסגליקמיה, והוא קם בבוקר וכל מה שהוא יודע לעשות זה לייצב את רמות הסוכר אצל המטופלים והמטופלות שלכם. יש לזה השפעה מדהימה על השליטה שלהם בסוכר, על העייפות שלהם, על בלוטות האדרנל, על המצב ההורמונלי, על האקנה, על כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו. כדור מאוד מאוד יעיל, מאוד מדויק, הוא מכיל חום, הוא מכיל מגנזיום מלט, הוא מכיל חומרים שהם מתקדמים. אחד ליום בבוקר, לשלב את זה עם הקואנזים Q10 תמיד. אני לא שמעת את השם של הכדור? סוק, סמך וו חף, מלשון סוכר, שוגר, סוק קומפלקס, טיפות קואנזים Q10, ויטמין B קומפלקס, זה כבר יעשה לכם עבודה מדהימה, גם מבחינה, כמו שאמרתי, העייפות, תחושת האנרגיה, מוטיבציה, שליטה על אוכל, שליטה על סוכר. אפשר לשלב גם את ה-AD2000, לא חובה. אתי, לכמה זמן את נותנת את זה, ומה קורה כשהם מפסיקים? תראי, קודם כל את משנה במקביל הרגלי תזונה, זה איזשהו ודאי. בפעילות גופנית. אז זה פוש שאת יכולה לתת אותו לשלושה חודשים, יש לי מטופלות שמסרבות להיפרד מזה אחרי שלושה חודשים בגלל מה שזה עושה להם. את לא מוגבלת בתקופת הזמן שאת יכולה לתת את הכדור הזה, אבל טיפול הוא בדרך כלל טיפול לשלושה חודשים, ייצבת את רמות הסוכר, הלבלב יעיל יותר, האינסולין יעיל יותר, הבן אדם אוכל בצורה מסודרת, פעיל גופנית, ובזה הוא יוצא לחופשי. דיסלקציה. דיסלקציה זה לקות למידה ספציפית, שבעצם גורמת לקשיים מיומנויות של קריאה וכתיבה. הסימפטומים זה, אצל ילדים זה גם קיים אצל מבוגרים, בלי סוף, זה קריאה וכתיבה איטיים, לא מדויקים, קושי במיקום של האותיות, קושי בהתארגנות, קושי בשליפת מידע מהזיכרון, ולעיתים, לעיתים, לעיתים זה יביא גם לקשיים בקורדינציה, לא תמיד דרך אגב, הרבה פעמים ילדים שסובלים בדיסלקציה והקושי שלהם הוא בקריאה, יפתחו קורדינציה מאוד מאוד יעילה. שוב, בעיה מאוד מאוד נפוצה, נמצאת על הספקטרום של הלקויות קשב. אתם עובדים כאן ישירות על המוח עם האומגה ברי, לא אומגה ברי, אומגה קר, סליחה, שזה האומגה 3 בנוזל במידה ומדובה בילדים. פוספוטידילסרין אפשר להשתמש בו אצל ילדים במצב מאוד מאוד קשה, ואפשר גם לפתוח את הקפסולה. אני אשתמש בפוספוטידילסרין רק במצבים מאוד מאוד קשים. טיפות בי קומפלקס, טיפות בי 12, ואפשר להשתמש גם באבץ. עוד פעם, לא צריך את כל הקשת הזו שמניתי, אתם תבחרו מתוך זה מה שאתם בוחרים, האומגה 3 חיוני למיומנויות האלה, כמו גם פוספטידיל סרין. בי קומפלקס, המינונים,
והעוצמה של הטיפול תלויה כמובן, כמו תמיד, בעוצמת הבעיה. זאת אומרת, אם מגיע אל הילד בכיתה ד' שלא מסוגל לקרוא, כמובן שאני אעבוד עם הפוספטידיל סרין ועם האומגה ברי ועם הבי קומפלקס ועם כל מה שאני יכולה לעבוד. אם זה שלבים ראשוניים והתחלתיים, אז אני אתחיל רק עם האומגה ברי ובי קומפלקס, ואני אראה אם אני מתקדמת. הפוספטידיל סרין שלכם זה נשק יום מדהים, זאת אומרת, צריך להיות מצב מורכב וברור כדי שנשתמש בו. בעיקר גם בגלל העלות שלו. אוקיי, אנחנו נמשיך בעוד ד', בואו נראה כמה עוד יש לנו, או יש לנו הרבה בעוד ד'. אז אנחנו נגיע לדיסמנוריאה. דיסמנוריאה זה שיבוש במחזור החודשי אצל בנות ונשים. זה יכול לגרום להופעה של מחזורים קשים מאוד, כואבים מאוד, מדממים מאוד, תופעות קשות תוך כדי מחזור, כמו בחילה, עייפות, שיבוש בזיכרון, שינויים בהרגלי היציאה, במחזור, עוד פעם, אני מדברת פה על המחזור, אבל התופעה העיקרית זה מחזור מאוד מאוד מדמם, ומאוד מאוד כואב. הגורמים הם כמובן הראשונים, זה חוסר איזון ברמת ההורמונים, חוסרים תזונתיים, יש חוסרים תזונתיים מאוד מאוד קשים אצל בנות צעירות היום, זה יכול להיות מחסור בבי קומפלקס, זה יכול להיות מחסור בויטמין D, באבץ, בויטמינים ומינרלים שהם קו-פקטורים לייצור של ההורמונים בגוף בסופו של דבר, זה סימפטום מאוד בולט לאנדומטריוזיס, זה יכול להופיע במצבים של עודף משקל, וכמובן, כמובן, יש פה משחק של, של סוכר, העודף משקל, השחלות פוליציסטיות, האנדומטריוזיס, כל אלה בדרך כלל מופיעים בעסקת חבילה אחת, אנחנו נעבוד עם ה-PT-208 קודם כל, לאזן את ההורמונים, תמיד PT-208 וחומצות שומן, ומגנזיום, בנות, מגנזיום עושה עבודה מדהימה על כאבי מחזור. אני משתמשת או בציטרז, שזה קלציום ומגנזיום, להפסיק מוצרי חלב לחלוטין, לאזן את רמות הסוכר, לתת ציטרז פעמיים ביום, חומצות שומן פעמיים ביום, פיטי 208 פעמיים ביום, אתם עושות את זה. הטיפול הוא גם, שוב, לשלושה חודשים, וזהו, מפה זה כבר צריך להסתדר לבד. דרך אגב, הדיסמנוריאה לטווח הארוך יכול לגרום לכל מיני בעיות נוספות, יכול לגרום לשינויים ברירית של צוואר הרחם, יכול לגרום לשינויים טרום סרטניים. הגלולות משחקות פה תפקיד מאוד מאוד גדול, וגם זה מעלה איזשהו חשד להימצאות של נגיף פפילומה, כמו גם אנדומטריוזיס. אז כן צריך פה איזשהו אבחון וליווי של גניקולוג בתוך התהליך הזה. אנחנו נגיע לנגיף הזה מאוחר יותר. אני אעצור כאן היום כי הספקנו המון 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 המון. יש לי שאלה. אני לא, כן, רגע, אני לא רוצה להעמיס יותר מדי. כן, בבקשה. רוצה לשאול לגבי אדם עם לחץ לא קיימי שלקח את האייקר, ועדיין שלושה, ארבעה חודשים וזה לא הוריד לו. מגנזיום, מגנזיום תאורט. כן. בטח ו... והעבודה בעולם הנטורופתי עם לחץ תת-עיני זה כמויות מאוד מאוד גדולות של ויטמין C. הם מגיעים גם ל-10 גרם ביום.
אני לא מגיעה לרמות האלה, אבל תעבדי עם המגנזיום אסקורבט ברמות של 4-5 גרם ביום. את יודעת איך את עושה את זה, ממיסים את כל הכמות בבקבוק מים קטן ולשתות את זה לאט לאט לאורך היום, לא בבת אחת כי זה ישלשל. עם המגנזיום תאורת 2. המגנזיום תאורת פעמיים, אי קומפלקס פעמיים, ומגנזיום אסקורבט 4-5 גרם ביום. תודה רבה. טוב, אנחנו נסיים היום, ניפגש שבוע הבא ב-9 בבוקר, אני לרשותכם בקבוצה ואני אפרסם את ההקלטה מחר, להתראות ושבוע נעים לכולם. תודה רבה. ביי ביי, להתראות. תודה רבה. ביי ביי.